לפני כמה זמן ישבתי עם אחד מחברי הכנסת החרדים והוא הראה לי תמונה באולם ענקי של הדלקת נרות חנוכה עם הרבה מאוד צעירים חרדים, ואני אמרתי לו, אני רואה כאן אוגדת שריון. אוגדת שריון אני רואה כאן, ואני אומרת לך שזה יגיע. עכשיו, הם על הכתפיים של צה"ל. אנחנו רוצים לקלוט כמה שיותר חיילים, כמה שיותר אנשים, ואני חושבת שהחברה החרדית הפכה להיות חברה עם בעיה קשה, כי יש הרבה מאוד אנשים שלא לומדים תורה, השבאב החרדים כפי שהם נקראים, פרחחים שמסתובבים ברחובות, שהסיכוי שלהם היחיד להגיע למשהו בחיים שלהם זה להתגייס לצה"ל. ואסור לחבל במאמץ הזה. יש חבר'ה מצוינים בצה"ל, לוחמים, תוכניתנים, עוסקים בעבודות בטכנולוגיות, באמת תפקידים מגוונים. כשצעדתי בשדרה החמישית בניו יורק ביום העצמאות שלנו, ראיתי המון אהבה וחיבוק לעם ישראל, אבל עמדה שם קבוצת חרדים שרק עמדה וקיללה את המדינה. לדעתי זה אותם אנשים, אלו אותם נתיבים של הכסף שצריך לעקוב אחריהם, ופשוט צריך לטפל בהם דרך המשטרה ולעשות להם בוק עם פוטו רצח ולהכניס אותם לכלא.